דוד המלך עליו השלום כותב בספר תהילים, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. ינסה שפט הארץ, אשב גמול על גאים. אומר דוד המלך, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא, בימות המשיח נגלה. והוא בא לנקום. הוא בא לנקום למי שהחריב את עם ישראל. אבל למי הוא בא קודם? אומר דוד המלך, אשב גמול על גאים. על כל הגפתנים הוא מגיע. כל מי שהתגאה, הקדוש ברוך הוא סוגר איתו חשבון קודם. למה? אומרת התורה, אומר דוד המלך, אדוני מלך, גאות לבש. מי יכול רק להתגאות? הקדוש ברוך הוא. רק השם יתברך, לא גאות לבש. אומרת הגמרא, דבר מביל מאוד. תואבת אדוני כל גבה לב. גבה לב נאמר. לא מישהו שהוא מתגאה בפרסיה. מספיק שאיפה בן אדם מתגאה על מישהו? בלב. תואבת, תואבת, אתם יודעים מה זה המילה הזאת? תואבה, שנאה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני והוא דרים בבית אחד, לא אוכל לו. אני לא יכול לו. אני לא יכול לאיש כזה. הוא לא יכול לדור איתי באותו בית. הקדוש ברוך הוא בורח מבית שיש בו גפתן. מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון רמיה. רם, יא. מי שהוא במעלה כזאת של גאווה, הוא חושב שהוא איפה, מעל מי? מעל הקדוש ברוך הוא. רם, יא, יוד כי ובקי. הוא מעל השם. מידת הגאווה, הקדוש ברוך הוא שונא אותה הכי הרבה מכולם. כל מי ששם את עצמו בעולם הזה ככלום, בענווה, בשפלות, הקדוש ברוך הוא מגביאו. אבל כל מי ששם את עצמו בעולם הזה בגדולה, אומרת עליו הגמרא, אוי לה לגדולה שקוברת את בעליה. אוי לה לגדולה שאינה גורמת טובה לעולם. הגאון מווילנה כותב בספר אבן שלמה, כל מה שהגעת לעולם הזה, הכל, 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 זה לעבוד את עבודת המידות שלך. זה לשבר את הכעס שלך, את הגאווה שלך, את הקמצנות שלך. ואם לא תיקנת את זה, אומר הגאון מווילנה, למה לך חיים? למה באת לפה בכלל? דוד המלך אמר, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. אבא, שמת אותי מלך? לא גבה ליבי אף פעם. תמיד זכרתי שהייתי רועה צאן. לא רמו עיניי, אף פעם לא הסתכלתי על בן אדם מעל הגובה העיניים. לעולם, בחיים. מי שהוא ענוותן, הוא יכול לחיות חיי נצח. מי שהוא גאוותן, הוא כל הזמן חושב איך הוא, מה הוא מטפס לפסגה. איך הוא עולה לראש כל הזמן. אתה רומס. אתה דורך. תדעו לכם, מידת הגאווה זה המידה הכי סרוחה שיש בעולם. איפה לומדים להתגבר על מידת הגאווה? בתורה שלנו הקדושה. ואין מעלה כמו שזכה למשה רבנו. כל המעלות שבתורה. איזה מעלה? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. למה האדמה אומרים המפרשים? כי העיניים שלו תמיד היו באדמה. אני יודע שאני בסוף הולך לאן? לאדמה.